מתביישת נגד פורצת בבכי, אבל אני לא רוצה לפני מצלמות בספות, כי אני חזקה, אבל אני אומרת לך, תקבל. הגרמני שתפס אותי, הוא שאל אותי בגרמנית מי אני, אז כשסיפרתי לו, התחיל להרביץ במכות, שבר לי את השיניים, שבר לי את האף, היה לו כלב ענק, שלח את הכלב התנפל עליי, התחיל להוריד ממני את האורות מהידיים והרגליים, ואני התחלתי לצבוח מכאבים, ואני צועקת ואני נחנקת, החביתי וסר בבקשה מים, אם זה לא מספיק הוא התכופף לי, לקח סיגריה ושרף לי את כל הפנים, הוא הרס לי את החיים, לקחו את אחותי, שמו על אבן בן גרזן, חתכו לה את הראשיים שיותר רע לקבל, תגיד, מה? זה כבר די כואב. זה כבר די כואב, אז מגיע לי לסבול עוד. לא אכפת לאנשים, לא אכפת לממשלה, לא אכפת לכולם שאני צריכה לסבול, ועוד כאלו כמוני סובלים. אני מתביישת נגד פורצת בבכי.